אנחנו בעמוד מ"ז, בן יעקב. ביקשו מאיתנו להזכיר איזה שני שמות, היום, אני לא זוכר השמות לצערי, נעלם ממני הדף. אנחנו מכוונים שיהיה לעילוי נשמתם, נפש רוח ונשמה שלהם, ולכל עם ישראל, בשורות טובות, שורות ונחמות. דף מ"ז, בדפי עין יעקב במסכת שבת. אנחנו למדנו אתמול, איך שהגמרא דורשת את אותיות, לא אתמול, ביום ראשון, דורשת את אותיות א' ב'. מ"ז, מדפי העין יעקב, הגמרא למדה לנו א', ב', ד', בינה, ג', ד', זה לגמול דלים. ה' ו' זה שם של הקדוש ברוך הוא שהוא נותן חסד תוך אותיות היו כו', כי זה מה שעושה חסדים עם עם ישראל. ה' ו' וז' ח' את י', ראינו זה זן אותך, אכן אותך, מטיב לך, נותן לך ירושה, כתר לעולם הבא. כל זה זוכה מי שעוסק בתורה ובגמילות חסדים. א' בינה זה א' ב', קודם כל לימוד התורה. החלק השני גומל דלים, ומי שיש בו תורה ואין עמו גמילות חסדים דומה כמי שאין לו אלוה חס ושלום. לכן אדם צריך לשלב יסוד עיקר עסקו בתורה הקדושה, אבל לא לגרוע מגמילות חסדים שלו. גמילות חסדים יש לה מעלה גדולה. גמילות חסדים זה בין לעניים בין לעשירים, זה לא כמו צדקה. גם אם עכשיו אחד עשיר נתקע עם הרכב שלו עד שיבוא גרר, אומרים לו, ייקח שעה, שעתיים, אתה עוזר לו, כי אין מצוות גמילות חסדים, אבל הוא גביר גדול, עשיר גדול, למדת איתו חסד, היית עשיר, שמח, מצוברע, יכול להיות שהוא מצוברע, גמול איתו חסד. אמרנו, אדם הולך ברחוב, יכול להיות גומל חסדים. אז זה א' ב', ג' ד', א' בינה, לגמול דלים. אם אתה עושה כן, אז זה ה' ו'. תהיות שמו של הקדוש ברוך הוא מעט השם יתברך, מגיע אליו שזן אותו השם יתברך, חונן אותו, מטיב לו השם יתברך, ונותן לו ירושה, זה האותיות, ונותן לו כתר לעולם הבא, זוכה גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. מם, יש לנו מם פתוחה, מם סתומה, מם סופית, מלמד אותנו שלא כל מאמר אתה יכול להבין. יש מאמר פתוח, יש מאמר סתום, יש דברים שהתורה מפרשת אותם, יש דברים שהתורה לא מפרשת אותם. הנון זה הנאמן. הנאמן זה הצדיק. יש נון כפופה ונון פשוטה. נאמן כפוף, נאמן פשוט. הצדיק בעולם הזה הוא כפוף. הוא משתפל, הוא ענה, הוא נחשב פשוט. כפוף. בעולם הבא הוא יהיה ככה זקוף, כמו הנון פשוטה. סמך עין, סמוך עניים. למעלה דיברנו לגמול דלים. כאן סמוך עניים, זה לא רק גמילות חסדים, אלא לעזור גם כן לאנשים מסכנים, לסמוך אותם. מה הסמיכה הכי גדולה? לא לתת להם צדקה, אלא לדאוג שהוא יצא ממה שנקרא מעגל העוני. מקום עבודה. מוצא לו מקום עבודה, מוצא לו מקום פרנסה, נותן לו עצה טובה. איך שהוא יוכל להתקיים, אפילו שכבר הוא יוכל להיות עומד על רגליו. זה סמיכות, לסמוך עניים. בצורה הכי חזקה זה להרים אותו, בוא תראה, תן לו להיות אפילו יותר ממך, תדר לו עבודה, פתאום תראה איזה היה מסכן, בדבר, כל כך לא היה לו מה לאכול, תראה איך נהיה עשיר גדול, תן לו, תן לו, תן לו ותזכן. היה, אתם מכירים בטח, מעשה שהיה עם הבעל שם טוב, שהיה שני חברים טובים, והיו שניהם בעלי עסקים, ושניהם היו עשירים גדולים. והגלגל הוא שמסתובב בעולם, ואחד מהם ירד מנכסיו. ממש הגיע עד פת לחם, בחצורת השובים, אנושים אותו, וציירו אותו צער גדול, כבר לא ידע מה לעשות. לא היה לו כבר ממי ללוות, ממי לקבל, וירד מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, מסכן. יש הרבה אנשים. אני יום אחד פגשתי בן אדם, היה עם רכב יוקרה מאוד, מאוד מאוד יקר, כמעט לא רואים אותו. אמר לי, אתה רואה אותי עם הרכב הזה? באמת, ממש. היה נראה גביר גדול.
אפילו פת לחם לא היה. פת לחם, הכל משועבד. הכל משועבד. אוכל לשבת אין. יש לו עשיר גדול. אוכל לשבת לא היה לאדם. הקדוש ברוך הוא מסובב כל הסיבות, אי אפשר לדעת שום דבר. יש בן אדם, יכול להיות עשיר גדול חס ושלום, פתאום אויבי איש אנשי ביתו, מתוך הבית קמים עליו. מנשלים אותו, זורקים אותו, איזה צרות. שלא נדע מצרות. אז אותו בן אדם מסכן, ירד מנכסיו ברמה, למטה, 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 למטה. והוא מסכן, נזכר שהחבר שלו, הוא עשיר גדול, חבר בנפש. הלך אליו, ישב אצלו שם ככה, ואמר לו, אני במצב כזה, אמר לו, ככה אתה במצב כזה? אמר לו, תשמע, אני מוכן לעזור לך. לא יעזור לך משהו קטן. יש לי מיליונים. אני נותן לך חצי מנכסי. חצי. לך, תקח את החצי הזה ותפרח ותרבה ותהיה גביר גדול. אבל תדע לך, אני רואה מה נהיה לך. אני יודע, אי אפשר לדעת מה יהיה עם אף אחד. גלגל חוזר בעולם. אני רוצה להתחייב לי. שאם אני צריך לנבא, אתה גם כן תומך. עוזר. אז זה עסקה. זה עסקה. חתם איתו. באמת ככה היה. אחרי כמה זמן, התהפך הגלגל על אותו אחד. נכון, היה עדיף לא לפתוח, היה נותן צלקות ככה, מלח ממון חסר. ככה התהפך עליו הגלגל. הלך לו, אחרי שלא היה לו ברירה, הלך לו, אמר לו, תשמע, אתה זוכר, ככה זיכר, לא זוכר. מה לא זוכר? מי הרים אותך? אתה היית מהשפות? קיימתי בך מהשפות הרים אביון. לא זוכר. אמר לו, הנה הדף, אמר, מזויף, לא אותו לבדים. אמר לו, אין לי מה לאכול. מות מרעב, אותו אחד מת מרעב. אותו אחד מת מרעב. זה, את המעשה הזה, סיפר הבעל שם טוב, ויהודי אחד, עשיר אחד, שבא להתארח אצלו, וסיפר לו הבעל שם טוב שהוא ראה עליו, הבעל שם טוב ראה עליו, שבא אליו איזה אני אחד לבקש צדקה ולא נתן לו, חמד שהיה יאיר, לא היה שמתחצים לפניו, ואותו אחד מת. הבעל שם טוב סיפר לו את כל הסיפור הזה, ואומר לו, תדע לך ששניהם עלו לבית דין של מעלה. עלו. אותו זמן שהוא מת, נגזר על העשיר גם כן להיפטר מהעולם. איך אמר פעם החכם למישהו? אומר לו, אני אין לי סיכוי שהקדוש ברוך הוא ייקח הכסף. אתה יודע איפה אני מושקע בכל מיני מקומות? אמר לו, הרב, אם לא יכול לקחת את הכסף ממך, ייקח אותך מהכסף. אז באותו יום שנפטר, אותו עני מסכן, נפטר גם אותו עשיר. עלו שניהם לבית דין של מעלה. כך מספר הבעל שם טוב לאותו גביר אחד. אומר לו, עלו שניהם. ושם בבית דין של מעלה צעקו על העשיר הזה, רשע, אכזר, איך הרגת אותו? בגללך מת, רוצח אתה. הוא עזר לך, ואתה כפוי טובה, והקדוש ברוך הוא לא אוהב כפוי טובה. ומי שכופר בטובתו של חברו, כופר בטובתו של מקום. גיהנם. דינו לגיהנום, התחיל לשקשק גיהנום וזה. זה מסכן העני שמת, שהיה פעם עשיר, היה הלב שלו טוב. מה לבית דין של מעלה, תיקחו אותו לגיהנום מסכן. לא חבל עליו. לא היה לו דעת, לא היה לו תבונה. כל הסיפור הזה מספר הבעל שם טוב לעשיר אחד שהקמצן. הוא אומר לו, ככה היה מעשה. ואותו מסכן, אותו עני, מסגר עליו בבית דין של מעלה, לא תיקחו אותו לגיהנום. אבל זה לא תלוי בך. מה אתה חושב, זה משטרה, תסיר את התלונה, לא נדון אותו? זה בדין של מעלה. הנה התלונה שלך, מגיע לו גיהנום. אבל מה אני יכול לעשות? אני מוכן להיכנס אני לגיהנום תחתיו. זה בן אדם טוב, מוכן להיכנס גיהנום תחתיו. אין דבר כזה. אתה צדיק, יבוא לגן עדן. מעשים שלך אנחנו זוכרים. אבל הוא, דינו לגיהנום. אמר, אולי בכל אופן. הוא, יש אפשרות אחד להציל אותו מהגיהנום. אם תסכים אתה, אתה לא חייב. לרדת בגלגול עוד פעם, גם אתה וגם הוא, נוריד אתכם בגלגול, ואומרים לו בבית דין של מעלה, תדע לך, זוכר את התקופה שהיית עני, קשה מאוד היה, ככה תגדל כל ימיך, תהיה גדל בבית של עניים מסכנים, ולא יהיה לך מה לאכול, ותתגלגל ממקום למקום, ממקום למקום, ותהיה עני, והוא ירד, גביר גדול הוא יהיה, יבד גביר לאחיך, ותחבו לך ביניהם. ואחרי כמה זמן, אתם לא תזכרו שום דבר מהגלגול הקודם. אתה תבוא אליו לבקש צדקה. אם ייתן לך,
תואבון ויגיע לגן עדן, תיקן. אם לא ייתן לך, יקבל כפל גיהנום, גיהני גיהנם מקבל. גם על הגלגול הקודם, כן. מסכים? אני מסכים. אתה יודע מה זה גלגול? צדיקים פחדים לרדת בגלגול. פחדים שהם יקלקלו. מסכים להפסיק את גן עדן עכשיו לרדת בגלגול. העשיר ודאי מסכים, אומר, אל תדאג, אני, אתה לא תאמין. מה אני אעשה עכשיו? אני אתן לכולם צדקה. אותו עשיר, בעל שם טוב מספר את זה לעשיר הזה, הוא לא יודע, הוא מתכוון אליו. הוא אומר לו, באותו עשיר גדל והיה קמצן, לא נתן לאף אחד ממון. הוא אמר, שוואי, שוואי, נחכה. עד שיבוא היום, וזה העני הזה יבוא אליו. ואז העני הגיע אליו. ודופק אצלו בדלת ואומר לו, אני רעב. אין קבלת קהל. צועק לו עשיר, הוא אומר לו, אני רעב. מתחנן בפניו, ואני נפטר. ככה מספר הבעל שם טוב לאותו עשיר קבצן, אותו עשיר פתאום מתחיל להיזכר שכך היה לו מעשה. שכך היה לו מעשה. שבאמת הגיע אליו אני ומת. עכשיו הבין שחרב עליו עולמו. הלך עליו העולם הבא שלו. החזיר אותו בגלגול, מסכן העני הזה, הוא היה חייב לו טובה. אם היה יודע שהוא השותף שלו מהגלגול הקודם, היה רודף אחריו. מנשק אותו, מחבק אותו, נותן לו כל ממון שבעולם. בשביל זה הוא בא לעולם לתקן את הדבר הזה. התחיל לבכות, לחיות עצומות לפני הבעל שם טוב. אומר לו, רבנו, רבנו ישראל, תציל אותי. ככה נתתי לו למות. והוא הטיב לי בעולם הזה ובעולם הבא, ואני ככה נתתי לו למות. תעשה טובה, תחיה אותו, אני אתן לו כל עון שבעולם, איך אני חיים? חיים מתים אתה. רב לא הושיע. אמר לו, אז אין לי תיקון. אין לי תיקון, אומר, יש לך תיקון. אתה תחפש את הילדים של העני הזה. ואתה תגדל אותם כבנים ממש. תן להם כל מחסורם. אתה תעבוד, ותן להם הכיסא. אין מה לעשות. שמעת? הוא יעבוד, תן להם את הכסף. למה? הוא לא עושה להם טובה. בדין הוא הדבר. בזכותו הוא זוכה לעולם הבא. הוא הציל אותו, הוא נתן לו את כל הממון, הוא רק מחזיר את מה שצריך לשלם. וככה עשה אותו אחד. וניצול מדין גיהנם. זה הבעל שם טוב עליו השלום. שידע כל אחד מהגלגול שלו, מה התיקון שלו. אז אמר לו, אתה תשלם, אתה חייב לו. זה כסף שנתן לך. מי יכול לדעת? מי יכול לדעת? האריזה היה אחד מסכן, התחתן עם אישה עשירה, היה לו חיים טובים, איך היה מבסוט ממנה. תראה לך דבש עשו, בלי הקיצות של הדבורים, רק הדבש ככה יפה, חגגו שבע ברכות, סמכו ביחד, ביתה עשירה גדולה, נפטרה פתאום, השאירה לו את הכסף, בא לארי הקדוש, צועק לו, רבנו ארי, מה אני צריך את הכסף שלה? אותה אהבתי, רציתי לחיות איתה, איך נפטרה ככה צעירה? איך נפטרה, לא חבל עליה? ומעיד צועק האבא שלה, איך ככה נפטרה? ונתנו לה ממון הרבה בשביל שיחיו. עכשיו שיחזיר הכסף, יחזיר את הכסף, מה היא לא חיה איתו. אמר להם הארי הקדוש, תדע לכם, אתם לא יודעים, תדעו לכם. אתה ואשתך, שניכם בגלגול הקודם, הייתם שותפים. חצי שנה הייתם שותפים. והיה ביניכם טוב והכל, אבל ההוא, עקץ אותך וגנב ממך הרבה כסף. נגזר עליכם לחזור. והיא הייתה צריכה להיות אשתך וחצי שנה כנגד מה שעשית לה טובות בגלגול הקודם, ככה היא עשתה לך טובות כל הימים, ולכן חייך היו בטוב ובנעימים. וכנגד הכסף שגנבה לך, עכשיו החזירה לך את כל הכסף. אבל מה יעשה? אם בן אדם יצפרו לו את הגלגול שלו עוד לפני שנפטר, לא יכול לחיות עם אשתו, היה חיים אשתו עם הצעה בגלגול הקודם, איזה שותף שני. איך היה יכול לחיות איתה באותו בית אחד? היה נלחץ. הוא לא מגלה לאדם את הגלגולים שלו, את הדברים שלו, לכן אדם צריך להיזהר. לפעמים מגיע לו ניסיון. הוא לא יודע אם הניסיון הזה בדיוק בא לו מחמת שזה התיקון שלו. איך אנחנו יודעים כלל אחד? אדם יודע, יש דבר אחד מאוד קשה לו, זה כנראה בא לתקן. לכן היצרה נלחם בו הרבה. לכן אדם צריך להיזהר הרבה. בגמילות חסדים, לעזור לדלים ולסמוך עניים. מוכניים זה לא דווקא לתת בצלקה שישאר עני, אלא לרומם אותו ולגדל אותו בלי לבקש תנאים כמו ההוא. כך, תגדל ותפרח. אדם לא יודע איזה גמילות חסדים יש היום. בן אדם שומע,
דרוש מישהו למקום עבודה. הוא הולך אומר לחבר שלו, אין לך עבודה, נכון? יש לי עבודה במקום פלוני. איזה זכויות יש לו? הבן אדם בא, מקבל מזכורת, כל מזכורת שנכנסה לו, תהיה מתפקפק. כל מזכורת שנכנסה לו, למה? בזכות מי זה? בזכותו, הוא סידר לו את העבודה הזאת. באדם שומע, יש בת פנויה, יש בן, אין לו שידור. והנה, שמעתי ככה, זה מתאים לזה. הולכים מתחתנים ביחד. מקיימים מצוות, מכניסים אורחים לבית, הולכים לקיים מצוות פרייה ורבייה. מי יש לו שכר? הוא יש לו שכר. הוא שידך אותה. וכאן צריך לדעת, לשים לב, לשים לב על הדבר הזה, על ביי ונזכה. מישהו יודע, יש בחורים, בחורות, לא, אין מי ששדך ביניהם, והם בישנים, בישניות, מה, יצאו בחוץ, יבקשו את השידוך שלהם, יעשו כמו בנות בנימין, ילכו למחולות. מה יעשו? מחכים שמישהו יגיד להם. לכן זו מצווה גדולה, שכל מי שמכיר בחורה רווקה, מכיר בחור רווק, ויודע יכול לשדך ביניהם, יעשה שידוך, שזה שידוך הגון. בכל מקרה, תביא רשימה, תביא. אבל אתה מכיר את הרשימה, נכון? אם אתה מכיר את הרשימה, אז יותר קל יהיה לך לזרק ביניהם. כמו שאמר החכם, קריינה דיגרטה, יהודי ליה ופרוונקה. $1,000 מכל שעת. הוא ישר, יפה מאוד. אם זה שידוך, יש עדות, מביאים $1,000 מכל צד. יש עדות, מביאים לך איזה אגרטן, שאתה צריך לקנות ארון גם לשלם עליו בשביל שיהיה לך איפה להחסן את המתנות, אשתך לא תסכים גם לשים את זה על הפסנתר, מרוב שזה נראה, כל אחד והזה שלו. אבל זה נכון, זה מצווה לשלם על שידוך. מה יש בזה? מצווה גדולה. ברוך השם. יש גם מבני ספרד שנותנים על שידוך. תגידי, ואם יש שידור לך אחרי שבוע מגלים שיש בעיה, ומה עושים עם הכסף? מה? שידור שאחרי שבוע גילו שמישהו מהם יש לו מחלה, חולה מקודם ולא אמרו. אם זה בעיה של השטחן, לא צריך להגיד, אבל זה צריך לשאול דעה. אם באמת בעיה... שיידור את הכסף או לא? לא היה, גם לא בעיה. זה צריך לשאול דעה. צריך לשאול. לא, אני דואג. יש לך נפקמינה? יש מישהו ששילמת לו? לא, אני מכיר לחבר שלי משפחה שיצא חזרה. שבוע אחרי החתונה תראה, יש הרבה שידוכים שמתפרקים. לא כל פעם שמתפרק צריך לעזר. אבל אם היה מעיקר הבעיה ולא אמר, השטחן לא עשה את העבודה שלו, השטחן גרע, צריך לקבל עונש, לא לקבל כסף. תמיד השטחן יודע. אם ידע. אם יקירו את זה גם ממנו. אם ידע. אם יש בעיה רפואית, אפילו שהוא... היה מעשה, היה מעשה, לא, היום תופס לכל, היום תופס לכל, היום אי אפשר לבטל ככה, היה המעשה שסיפר אותו הרב זילברשטיין עליו השליטה, שיחיה לאורך ימים טובים, אמן, הרב זילברשטיין, סיפר שהיה יהודי אחד, שהציעו לו שידוך, בחור אחד, הציעו לו בחורה בת תלמיד חכם, במפה הגפן, במפה הגפן, הוא היה בחור ישיבה טוב, הציעו לו בת תלמיד חכם, הוא כך שמח בשידוך, סגרו וורט, מה שנקרא, עוד לא התעשו אירוסין, אבל סגרו תנאים. השטחן הזה ששידך, שמח, הנה יקבל סכום מגון, הנה $1,000 מפה, $1,000 מפה. אבל פתאום הגיע אליו איזה גביר גדול, עשיר, הגיע מניו יורק, אומר לו, תשמע, מה, לא עובד? עוד יותר טוב. מה, עובד? לא. הגיע אליו גביר גדול ואומר לו, תשמע, אני צריך בחור מיוחד מאוד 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 לבת שלי. אם תמצא בחור כזה, לא $1,000 אני משלם, $10,000. תן לך מזומן, וגם אני אתן לך איזה תפקיד אצלי. זה אומר, בחור טוב, בחור טוב. חבל, זה הבחור ההוא כפתור בפרח, לפי הנתונים, מתאים לבת העשיר הזה. טוב בפרח, אוי, איזה שטות עשיתי שידחתי, הוא לא יודע מי משדך שידוכים. בורא עולם, בורא עולם. זה הנבל הזה, השטחן הזה, אמר, עדיין לא מאוחר. עוד לא התחתן. הלך לבחור, קראו אותו, אומר, תשמע, אני לא יכול לדבר הרבה, אבל אם אתה חכם, תבטל. מתי תספר? אני לא יכול לספר כל דבר. לא יכול, אל תגיד אני אמרתי לך, תהיה חכם. ואל תפחד. אני יש לי בשבילך, גם משהו יותר טוב.
תברר את זה, שם אמר לו, מה יש בשידור? היא בטובה, נפגשתי איתה, היא טובה. אני יכול להגיד לך. לא רוצה להגיד לך, תעזוב. אבל גם, לא תוכל ללמוד, אין לו כסף, אתה תצטרך ללכת לעבוד, אתה לא חבל, אתה בן תורה, בוא יש לי שידור בשבילך, אם יש בת הגביר. הוא עשיר גדול, לא רוצה ממך שום דבר. רק תשב ותעסוק בתורה, ותקבל דירה, ועוד דירה להשכרה, ועוד מכונית טסלה חדשה, ותקבל איזה תחנת דלק, גם ייתן לך, לא צריך תחנת דלק, תקבל מטען, מה אתה רוצה תקבל. אבל אני אומר, הוא אומר לו, מה, בשביל ממון אני אעזוב אותה? אבל לא בשביל ממון, בשביל התורה שלך, אתה רוצה להישאר ללמוד? אם ההוא לא תוכל ללמוד, מה יצא לך ממנו? זה כל היום יושב לומד בכל איזה אבא שלה, לא יוצא ממנו שום דבר. אפילו לא מוכר, לא מפורסם. סתם. וגם יש דברים לא יכול להגיד לך. דברים, חלחלו בו בבחור, הודיע, היה צריך להגיע שבת חתה, שבת לפני החתונה, שבת לבית של הקלה. צריך להגיע לבית של הקלה שהקימו אותו. היה אמור להגיע לשם, מתקשר לפני שבת, מחילה, אני לא אגיע. מתי תגיע, איזה שבת, לא יודע אם אני אגיע אותו. אני לא יודע, אני רוצה בינתיים להקפיא את השידור. והחליט ללכת להיפגש עם ה... עם הבת של הגביר. קבעו פגישה לעוד כמה ימים. בינתיים, אבא של הקלה, תלמיד חכם, הלב שלו כאב, אתה בוכה, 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 ככה לצייר בת ישראל. אחרי שנתעסק, כבר שמו לה בלונים, מודעה ביתד לא נאמן, לא נאמן, לא יודע מה, שמו לה מודעה בעתון כבר. בעמוד היתד. בעמוד היתד, שמו לה מודעה כבר בעיתון. ביישה מאוד, בא בכה לרב זילברשטיין, איזה דמעות, איזה צער. אמרו לו, רב זילברשטיין, אל תדאג, סוף הכבוד לבוא. אבל תעשה לי טובה, היום יש לי שיעור גדול, מלא אנשים. אני רוצה, תחליף אותי בשיעור. אמרו לו, אבל יש לי שיעור קבוע. בסדר, תמצא שם המחליף, אני רוצה תבוא אצלי. אתה שמח אותו, ציבור ענק, מלא אנשים. וזה אמר, ישמח. הגיע לשם על השיעור, עושה שיעור. מי מזדמן לשיעור? החתן שלו. רצה לשאול איזה שאלת הרב זילברשטיין. מגיע, רואה מאות מלא אנשים, ומי עושה שיעור? חמיב, שהיה אמור להיות חמיב. עושה שיעור כזה יפה, כזה מתיקות. אחרי השיעור הוא רואה כולם ניגשים אליו, איזה כבוד, איזה אדם. פתאום הוא אומר, מה אני משוגע? מה החלפתי? פרה וחמור? זה פרה, יש לך עליו, זה תלמיד חכם. בית של תורה, אני אוכל לדבר איתו בלימוד, שולחן שבת, דברי תורה, זה הבת שלו ספגה תורה, זה מה ספגה? בורסה קיבלה? מה קיבלה? כסף? מה הכסף הכל? מה שווה הכסף? מה אני אקח איתי את זה? אם הקדוש ברוך הוא רוצה לזון אותי, אזון אותי גם שאני אתחתן בלי לקבל לדוניה כל כך גדולה. כנראה סתם שיקר אותי השטחן הזה, בשביל הממון, שאני אקבל ממון, שכנע אותי לא להתחתן איתה. הלך בירר עוד כמה על הזה, התברר הכל שקר. הלך להוא, אמר לו, לא רוצה להיפגש עם בת האשים. לימד אותי, רשעה וזה. התקשר למשפחה של התלמיד חכם, אמר לו, רבנו, אני רוצה לבוא שבת. מה אתה בא עוד פעם בשביל לצרי את הבת שלי? אמרת, אתה לא רוצה. הוא אומר, חטאתי, אביתי, פשעתי, סיפר לו ככה מה, כל המעשה. ככה היה המעשה. עשו אירוסין. מי מגיע לאירוסין? השטחן. שלמו לי, אם יש שטחן, אינם תקבל. אם יש שטחנות תקבל, אתה קלקלת את השידור. אם היית, אתה לא היה שידור. למה ישלמו לו? לא מגיע לו, ישלמו לו. אבל מה, בסופו של דבר, זיווגו של אדם איפה מגיע? והקדוש ברוך הוא לא יעזור לאף אחד שום דבר. לכן אתה רבי יהודה, יש לך רשימה מצוין. אתה תבדוק מי מתאים למי. לא מתאים, תתקשר לאחד הבחורות, תשמעי. יש לי פה כמה שמות, לא מצאתי עוד מתאים לך, את תחפשי לשמות האלה חברות שלך, תגלגל, תמצא. ככה זה מתגלגל מאחד לשני. אנחנו זכינו ברוך השם לעשות כמה שידוכים. ברוך השם, קבל, לא יקבל. אנחנו עשינו שידוכים כשעוד הטלפון היה עולה הרבה כסף, היום שיחות טלפון בחינם. היה מגיע לנו חשבונות גדולים. אשתי ואני היינו שוקדים על תקנת בני ישראל, בני ישראל מתחתנים. היה מגיע חשבונות גבוהים מאוד של טלפון, אז היה עולה שקל. היה יקר. נכון, היה עולה יקר, היה יכול להגיע מאות שקלים היה מגיע. מה קיבלנו בסוף השידור? צנצן את המן, אבל ברוך השם. אז מה? בסוף היה שידור אחד. אני לא מדבר בצנצן של המן. בסוף היה שידור אחד,
כמו שרבי אלימלך אמר, אחד בני אשכנז יודע להעריך את השידוך שלו, וכיסה את כולם. הנה כיסה את הנח, אמרתי לו, אתה כיסית את כל אחיך הספרדים. ברוך השם. היה גם מרוקאי אחד ש... אבל ברוך השם. למה זה זכות? אתה רואה עכשיו אחד יש לו כבר 10 ילדים, עקף אותי. ברוך השם. אחד מהם, זה מרוקאי התחתן עם בוחרית, אמנון. אבל מפה. אתה מבין? ברוך השם, הסתדרו. אמא שלו באה אליי אחרי זה, אומרת לי, אתה לקחת בוחרית, החלטת לתת גם לבת שלי, לבן שלי בוחרית. הוא היה צריך מרוקאית, אמרתי, הוא היה צריך מה שהקדוש ברוך הוא... מרוקאית זה נדיר. נדיר, ודאי. אמר לי, אמרתי, הקדוש ברוך הוא מחליט מי ישתבח, ברוך השם, 10 ילדים ישתבח. אני חושב, 10 ילדים ישתבח, שמעפו אותנו. ברוך השם, עוד כמה. לכן צריך להשתדל. להשתדל בדבר הזה. מי שמכיר שידוך, מכיר שמות, להגיד להם, יאללה, עכשיו למצוא. אם יכולים, היו מתקנים. בן אדם כמה דקות ינסה למצוא דבר. ובצד השם, השם נעז בצד השם, כן, אני ליהודה, עכשיו אנחנו מכריזים שהוא פותח לי בכל אתר ואתר, לא צריך אתר, כתב, כל מי צריך שידוך, הנה ברוך השם, יהודה הצדיק שלנו, יהודה זנזורי, נדבה רוחו אותו בעזרת השם לעשות מנקס מיוחד, בהתנדבות הוא עושה, מי שרוצה אחרי זה ייתן לו, אבל בהתנדבות, אז כל מי שיש לו, תבואי אחרי זה אליי, כל מי שיש לו איזה הצעת שידוך, ילך ליהודה, גם אם מישהו שומע במחשב, בשידורים, גם כן, זה יהודה זנזורי, אנחנו ניתן את הטלפון שלו, ובעזרת השם, הוא ואשתו יתאמצו בדבר הזה, מה יש בזה? כל חוגים יש לו? אה? כל חוגים? מכל החוגים, מה זה משנה? חוג על פני הארץ. שמעת יהודה? אין, לא יעזור לך. בשלושה אתרים כאלה של... לא באתרים, אתרים זה לא חי. צריך משהו חי. יופי, עכשיו אוכל הרווק. לא צריך קונגו. בדיוק, אתה לא צריך קונגו, לא צריך שום דבר, אין אפילו מס הכנסה לא באים שם. למה אתה מתבייש? תצליח באמת. בדיוק. אחרי השיעור יבוא לך, אני אומר לך, אני גם יש לי שמור בשבילך, תכין דף, לא תעלים אותו. שמור אותו כמו שצריך. קודם כל להשאיל עם יוסי. בעזרת השם, יוסי, יאללה, יוסי, משיח. יאללה, בעזרת השם, אתה תסיים עם זה. בקרוב אליו, בעזרת השם, טוב. יאללה, אנחנו נמשיך, בעזרת השם. אז מם, פתוחה מם סתומה, נון כפופה, נון פשוטה, נאמר דון, אה, סמך עין, זה מוכנים. לשון אחר, סימנים עשה בתורה בפני אותה, פה כפופה, פה פשוטה, זה פי פתוח, פי סתום. צריך לדעת גם לסתום את הפה מתי שהוא, וצריך לדעת מתי לפתוח אותו. צדיק כפופה, צדיק פשוטה, צדיק כפוף, צדיק פשוט. אומרת הגמרא, כבר אמרנו, נאמן זה צדיק, כתוב, הוסיף לך כתוב, כפיפה כפיפה. לכן מי זכה לתת לנו את התורה? משה רבנו שהיה כפוף שבכיפופים. קוף קדוש ורש רשע. מהי טעמה מעדר הפה דקוף מרש? אמר הקדוש ברוך הוא, אין אני יכול להסתכל ברשע. אז זה אמרה לנו המשנה באבות, החק משכן רע. ואל תתחבר לרשע. אדם שקרוב לרשע, מסכן, תיקח ירד. תשים לידו קוץ, נצא להוציא את הקוץ, מה נהיה? גם היה רק מקלש. בואי לרשע, בואי לשכנו. לכן אדם יזהר לא להיות בחברת הרשעים. להתרחק מהם, להתרחק מהם, לא להרחיק אותם. להתרחק מהם, לכן הקוף מרחיק מעדר הפה מהרש. אמר הקדוש ברוך הוא לא יכול להסתכל ברשע. אבל למה תגיע לקוף, יש לו תא כזה שהוא הולך לגבי רש? אם חוזר בו, אני קושר לו קטע כמותי. בעלי תשובה גדולים יותר, במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גדולים יכולים לעמוד, ולמדנו שהרגל של הקוף תלויה באוויר, למה שהרשע יוכל לחזור בתשובה, להיות בקדושה, בקלות. אמרנו, בא להתאמר, פותחים בו. בא להתאר, לא פותחים לו. בא להתאר, מסייעים לו, מסייעים בידו. למה? יצרו של אדם, אומר הענף יוסף, מתגבר עליו בכל יום, ואילולי הקדוש ברוך הוא עוזרו, אין יכול לו. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, או, מתגבר עליך יצרה, אני הולך לעזור לך, לעזור לך, אני אדחוף אותך, יעזור לך. בא להתאר, מסייעים לו, אבל בא להתאמר, לא מסייעים לו חדש. רק פותחים לו. מה? כבר יצרה דוחה. עוזים אותו. ויש, עוזים אותו כבר עצר רע דוחף, לכן צריך לדעת. זה גם כלל בחינוך ילדים.
יש הורים חסרי דעת, חסרי תבונה. מה חושבים? חנוך לנער על פי דרכו. מה הכוונה חנוך לנער על פי דרכו? אני אשים אותו במקום לא של דתי. ייתן לו ללכת איפה שיש חברה רעה. הוא בוחר. הנה אנוכי נותן לך, את הטוב ואת הרע, הוא בחר אותו בחיים. אוי ואבוי. שמת אותו שמה? הבא להתאבא פותחים לו. אם לא תסייע לו, הוא לא יגיע לקדושה. מסכן, אומלן. הרי ששיבה אביו בקובה של זונות. מה זה קובה של זונות? זה לא בית בושת, זה כמו הבית ספר פה ליד. זה בית ספר מעורב. בית ספר מעורב זה הרי ששיבו. בית ספר ליד לא מתכוון לאור תורה, מתכוון לתבל. שני תבל ומלואה. זה לא יודע איך שמו, השם מרחם עלינו ששמו אותם לידינו. אומללים, מסכנים, הם עצמם מסכנים. אסור לקטרג עליהם. ילדים, תינוקות שנשבו. מה השם עם הילדים האלה שגדלו עם אבא חמור ועם החמורה ששניהם אין להם דעת לשים ילדים ילד ביחד בבית ספר מעורב ביחד? שנה הבאים לא יהיו פה, הרב. אה? שנה הבאים לא יהיו פה. בעזרת השם, ברוך השם. שבת ולפני. אבל לשים בנים, בנות, ביחד באותו בית ספר. יש בנאורת, יש בנאורת. אז שם את הילד שלו במקום כזה, הרי יש שושיבו אביו. בקובה של זונות. ולובה פעמים יחוץ לשכונות. ודאי, ודאי. העיקר שחד זה שלום לא ייקחו בתי ספר דתיים את המקום. הם, בתי ספר, נמצאים במצוקה, בתוך בתים של אנשים, מתחת למשכן שרגא, בתוך אולם, במקלטים, ומביאים מפה, מייבאים מבחוץ. כאילו הם. גם חד זה שלום, שלא יכעסו עלינו הלא דתיים. מה יש לכעוס? העיקר חשבנו שהגיע ראש עיר דתי כבר הגיע הגאולה, מסכן, קודם כל ידיו כבולות, מה הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה? ידיו כבולות, אבל צריך לדעת, תזכור, איזה חגיגות היו, כשראש העיר עלה, איזה חגיגות היו, אמר לי אחד, הוא עשה הרבה, אני לא מדבר בגנותו, רגע, רגע, תן לי להשלים ואז תדע שאני לא מדבר נגדו. עשו חגיגות שאמר לי אחד שהיה קוגלים, אחד שמכין קוגלים אמר, שהיה יותר קוגלים משמחת תורה. והיום שעשו לו, אז מה? ברוך השם, הוא יהודי שומר תורה ומצוות. ברוך השם, מה זה קוגל? אימטריה זה השם שלי, תבדוק. עושה, תעשה בדיוק, יצא אותו דבר. עושה דברים טובים. משתדל לעשות, גיבורים, עומד, מקבל אולי דעת תורה, אני לא יודע, לא עקבתי אחריו. ודאי שעדיף מאחרים. אבל להגיד שזהו, הגאולה שלנו הגיעה, הישועה שלנו הגיעה, למה יש לנו ראש עיר? יש צריך להכיר לו טובה. תראו, אמרתי כמה פעמים, מאז שהוא נכנס ברוך השם ירושלים נקייה. תקנו סביבותיכם. מי שלא יודע, ילך לערים אחרות, תראה כמה העיר הזאת נקייה, כמה הוא משקיע, שעוברים פה מכוניות כל הזמן, מנקים את המקומות. כמה ברוך השם יש בתי כנסיות שעוד נעשו, עוד הקצאות ועוד מקומות. הידיו כבולות. לא יכול לעשות דברים. הנה, בזמנו הגיע המקום פה. היה למשכן שרגא פה, חדר גמח. מה עשו איתו? גמילות חסדים. גם בזמנו עשו אותו. מה הוא יכול לעשות? זהו, הגאולה הגיעה. אם המפלגות החרדיות יהיו בשלטון, יגיע הגאולה, אבל אבלים. רק שמשיח בן דוד יבוא הגאולה. אז אני לא אומר, הבנת רבי משה, לא אומר בגנותו. הוא בן אדם טוב, עשה הרבה דברים טובים. וזהו, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, הגיע הישועה. דוד לא נתן לנו תלמותו. מה? הוא לא נותן שום דבר. מכל מקום יש הורה נותן לילד שלו, כך תשתמש בטלפון. יש לו טלפון, ריבונו של עולם, טלפון פתוח לגמרי, והילד משתמש, יכול להגיע לכל דבר שבעולם. ברור, מה הילד ישמע? שהורה תורה, בטח. הילד אומר לה, אבא, אתמול שמעתי איזה שיעור תורה נפלא. מי? מהרבנית מהולנד. מאיזה מימי הוא שמע שיעור תורה? מה היה עושה הבן ולא הכתה? מה הוא מלאך? תיקח מלאך, מלאך. תוריד מלאך מהשמיים, תוריד אותו לפה, שים לו טלפון פתוח בלי סינון, הוא יעשה עבירות. תוריד איזה מלאך שאתה רוצה, תוריד אותו מלמעלה, הוא יגיד לקדוש ברוך הוא, עזוב, עזוב, אני פה, עדיף פה. הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, תעלה למעלה, יש לי שליחות בשבילך. אבל לא, תן לי, האינטרנט יותר מעניין אותי. זה בן אדם שולח. עזוב שגם לעצמנו אנחנו לא יכולים, אבל נותן לילד שלו, מה יעשה הבן? ולא יחיטה. נזהר בדבר הזה, לכן צריך לדעת. לכן צריך לדעת, לא קשור. יש לו סכנה. זה הכל. הבן אדם לא שומע.
לא מבין, איך יכול להיות, איך יכול להיות, איך יכול להיות, היה יהודי אחד, שלח את הבן שלו, את הבת שלו לאוניברסיטה, שלח אותו לאוניברסיטה, בחוץ לארץ, אוניברסיטה של גויים. אחרי כמה שנים, חזרה לו לבית עם אחמד, בוא חפת, אני אוהבת אותו, רוצה אותו. מה רוצה אותו? התחיל לבכות. אנחנו יהודים. אומרת לו, אבא, איזה יהודי אתה? במה אתה יהודי? במה אתה יהודי? אני לא ראיתי שאתה יהודי. אנחנו יהודים, אמא שלי הייתה יהודי. אמא שלך כן, אתה לא. אתה שומר כשרות, שומר שבת כמו צריך, אבל הוא בשבילו היה קו אדום. קו אדום אמר לו, טוב, תראה, אני לא מצליח לשכנע אותך, אבל קודם כל, בוא איתי לחכם. בוא איתי לרב. לוקח אותה לרב. איתה אצל הרב, הרב אומר לה, חבל, חבל, הבנים שלך נכון יהיו יהודים, אבל מה זה אבא גוי? איזה צער לקדוש ברוך הוא, איזה צער לשכינה, זרמת סוסים, זרמתה, אין בהם חופה וקידושים, הם רעים. מה היא אומרת לרב? אמרת? שפוך את המים. ועשה אותו. הוא רוצה לשמוע מי אתה בכלל. מי אתה שתגיד לי מה לעשות? אמר לו הרב, לא יהיה שם, אתה שם. אתה השם, אתה לא חיבת תלמידי חכמים, היום היא לא רוצה לשמוע מתלמידי חכם. אתה שמת אותה במקום כזה, מה חשבת? מה חשבת? ואדם שם את הבן שלו, לא, זה, אני לא יכול לשים בתלמוד תורה, זה לא מתאים לאופי שלנו, של המשפחה. מה זה קשור לאופי של המשפחה? כך עכשיו, איזה מקום הכי מחנך ליראת שמיים? שים את הילד שלך שם, מה זה משנה, איזה השקפה אתה? השקפה תסתכל במשקפת אחרי זה, אז אתה דתי לאומי, אבל קודם כל שיהיה דתי. מה זה משנה עכשיו? שים אותו במקום שמקנים עירת שמיים, לא מקום שיש שם איזה מורה שאין לה עירת שמיים. אין לה דעה, אין לה דין ואין לה דת ואין לה עירת שמיים. מי לימד אותה? מי היו הרבנים שלה? מי היה הרבניות שלה? אתה יכול לראות גם, אתה רואה בעיניים. הרבנים, ראשי ישיבות של הישיבות הדתיות לאומיות, שלחו את הבנים שלהם, הרבה מהם, שלחו את הבנים שלהם לישיבות חרדיות, לא לישיבות הסדר, למה? למה? כי הוא יודע ששם נותנים יותר תורה, אז הוא שלח לשם. אבל ההשקפה שלו היא שונה, בסדר? אז הוא חינך את הילד שלו, כמו צריך. מה זה כמו צריך? תכיר טובה על הקדוש ברוך הוא שנתן לנו לחיות בארץ ישראל. אז נתן, אמר לו דברים על המדינה, יום העצמאות, בסדר. אבל קודם כל יראת שמיים, קודם כל קדושה. בלי יראת שמיים, בלי קדושה, מה שווה? אם חס ושלום יהיה לאומי בלי דתי, מה יהיה? מה יהיה? אחרי זה הבן שלו שם אסימון על הראש, הוא שואל שאלות, למה הוא שם אסימון? למה? הוא חושב שהכיפה צריכה להיות כמו תומת מידה, אם הוא יותר מגריס, תמת. אז הוא מחפש משהו שהוא פחות מגריס, פחות משתי סנטימטר. אחרי זה שלום, השם שמו בעצמי, קודם כל יראת שמיים, אחרי זה שקפות. פעם לא היה, לפני 70 שנה מישהו הכיר מה זה, אני דתי לאומי, אני חרדי לאומי, אני חרדל, אני מיונס, אני חרדי כזה. נראה, לא היה, כולם נדעו, הלכו חיפשו, איפה יש תורה? יהודה היה בבוכרה, דתי לאומי, דתי חרדי, שומע תורה ומצוות וחלס. הצענו איזה שידור לאיזה בחורה, רגע, אבל איזה סוג, איזה במגזר הוא בדתי לאומי? אמרתי לה, איזה מגזר יש בדתי לאומי? יש כמה? יש את המגזר הזה, ויש את המגזר הזה, ויש את זה, אמרתי לה, היה מחלק מוצא נוסח חלקים. זה קשה זיווגו של אדם. קריאת ים סוף, כל אחד בחלק אחר. אני במגזר הזה, ואני במגזר הזה, ואני במגזר הזה. ואז עם הגזרה שלו. מצב? גדול, שמן, גבוה, גזרה. בגזרה, כן. קודם כל תראה שזה בן אדם. לפני שתבדוק את המגזר שלו. בדיוק, הוא בהשקפה, הוא לכן צריך לדעת. קודם כל, יראת שמיים. קודם כל, יראת שמיים. לכן אדם צריך לשלוח את הילד שלו למקום עם יראת שמיים. ולא לשים אותו עם חברים רעים. בשבת, הולך יושן. קיים מצוות שינה בשבת, תענו. והילדים שלו מסתובבים בחוץ עם כל השדים. כל השדים והרוחות. מי מסתובב בחוץ? אתה יודע? אתה לא יודע. פה בשכונה שלנו יש עבריינות. יש, חסר? לא חסר. מסתכל, איפה הילד הולך? עם מי הוא מטיין? די, אחרי זה בגיל מסוים כבר אי אפשר. נמצא אותו בגיל 17. למה חזרת ב-12 בלילה? אבא, לך לישון מוכר. אני שאלתי אותך שאלה. אמר לו, אז אבא, תישאר עם השאלה, כי תשובה לא תקבל. מה תגיד לו? אתה יכול להגיד היום לילד בן 17-18 מה תעשה ומה תפעל? די, חלה, אז נגמר. אתה לא יכול להגיד לו מה. אתה יכול עדיין להציל, זה להראות לו דוגמה.
להראות לו דוגמה, להתפלל עליו, לבקש עליו. אני, שיעור יורדים גדלו, כן, עד, כמו שאתה אומר, שמבה עזרה, כן, אני לא הייתי מרשה בהם לתת בחוץ. רק גנב יוצא בלילה. נכון, רק גנב יוצא. הם עכשיו לא יכולים להגיד לילדות שלהם. אי אפשר, נכון? היום דור אחר. לכן, היום מה עושה? שולח את הילד שלו למקומות קדושים. אין מה לעשות. אדם ישלח את הילדים שלו, את הנכדים שלו, בסדר, זה לא בהשקפה שלך. תלמוד תורה, תלמוד תורה, ותלמוד תורה טוב, גם בתלמוד התורה יש בארץ, ותלמוד תורה טוב, התאמץ. הגעתי מטעם בלילה לבית יום אחד, מהבתים. ישנתי בנק בחוץ ברוטסים. דיברו איתו בבית, בעיר תורים. הנה, כי החינוך. היום הייתי מפתח, אז מה, בן אדם הולך להתקבל לתלמוד תורה, אז לא קיבל אותו. אפליות, רשע, לא רוצה, עכשיו אני אשלח אותו למקום אחר. מה זה לא רוצה? זה מקום טוב לילד שלך, לך תבכה, תתחנן. תתחנן! אמא שלי עליה השלום, ישבה ליד החדר של המנהל, הייתה עובדת ביטוח לאומי, עזבה את העבודה כמה ימים, הלכה לשבת ליד החדר של התלמוד תורה, ולא הלכתי בבית בגן, עד שהכניס אותי לכיתה א'. ישבה לו, אמרה לו, לא יזוז, אומר לאישה, לא צנוע, לא צנוע, זה בעיה שלך, לא שלי. לי אין בעיה בשמירת העיניים. אתה רוצה שאני אלך ברגע אחד, אני אלך. אז את הילד, אני הולך. מה הוא יעשה? כל יום אישה יושבת לו שם. עוד יום, עזבת העבודה, אמרה לעבודה, אני לא יכולה להגיע. מה אתה רוצה לעשות? לא, הוא לא מכניס אותי, אז אני הולך לבית ספר, שם מוכנים לקבל אותי. ברור שם מוכנים לקבל אותך. מוכנים לקבל עוד אחרים, לכן באדם צריך להיות חכם. באדם צריך להיות חכם. נכון, אנחנו מקרבים את כולם. מה אמרת? יכול להיות, אם היה. אם היה. טוב, אומרת הגמרא, שין שקר ואתה באמת. אמרנו שהשין עומד אחד הקראי. השקר, המילים שקר, אין להם רגליים. הקוף תראה על מה עומד על הרגל. הרש על הרגל. שין, לא בדיוק. שין, יש פעמים שעושים שין זה. השין שולבד גם עובד. אבל יש גם שין שעומדת לג' רגליים. לא, יש גם שין כזאת. נכון, יש, נכון, נכון. אז האריז"ל כותב, השין יותר יציבה מהקוף והרש. למה? כי לשקר חייב להיות קצת אמת. אם אין לשקר שום דבר, הוא לא כלום, הוא נעלם לגמרי. אז תדע לך, לשקר אין רגליים. אבל הוא גונב רגליים מהאמת. צריך להתחיל באמת. הוא מתחיל באמת. אות הראשון של שקר. אה? נכון. שין אות הראשון של שקר. נכון. כן, זה... הוא בעצמו שקר. אה? הוא בעצמו שקר. הוא משקר, עושה את... אה, יפה מאוד. הוא אומר, זה אות הראשונה, הוא בעצמו משקר. מראה כאילו יש לו רגליים. הוא מראה זה אמת. הרב אלישיב עליו השלום היה אומר, שאדם שקרן צריך שיהיה לו זיכרון טוב. אבל מי שהוא דובר אמת, הוא צריך זיכרון. הוא אומר, למה שקרן מסכן? כל יום מוציא שקר חדש. עכשיו הוא צריך לזכור כל מה שהוא שיקר, מסכן, הוא כבר לא זוכר. והיום כבר נגמרה הבושה. בן אדם יכול לקחת, היום הרי יודע בן אדם מוקלט מוסרט, לוקח מצלמה, אומר, אני עכשיו חותם לכם שאני לא אעשה כך וכך, הנה, תסתכלו עליי, תצלמו אותי, חותם להם, אחרי זה מקים ממשלה, הוא אומר, שיקרתי. שיקרתי! איזה שקרן! לפני 20 שנה בן אדם היה מתבייש לצאת מהבית. בן אדם היה מתבייש לצאת מהבית. לחתום, ליד, אני מתחייב כך וכך. תארו לכם שאני אעמוד פה ואגיד, אני מתחייב שמחר יהיה כך וכך, תבואו. מי שיבוא יהיה לו טענה עליי, אני מתחייב מחר, תבוא. אל תפחד, אני אדאג לך לצאת מהשלג, יביא לך מסחלות. מחר לא יהיה שלג בבוקר. מסחלות יצאו. בא? לא אמרתי שום דבר, אני אמרתי, מה אמרת? הנה מצולם, הנה מצולם. הוא אומר מצולם? לא, לא, לא. לא, פוליטיקאים זה לא... עולם השקר. עלינו דרגה, אבל עלינו דרגה. עלה דרגה, עד כדי כך לא היה. שקרנות תמיד הייתה, שקר תמיד היה, עד כדי כך אבל, לאבד את הבושה, אין בושה. נגמר בושה. עכשיו מה תעשה עם מישהו יגיד לך משהו, אל תאמין שום דבר. שום דבר. זה על זה נאמר, אפילו אמרו לך על ימין שהוא שמאל והשמאל שהוא ימין, ותלמידי חכמים תשמע לו, בעמי ארצות אל תשמע לו, לך אני אמין, זה יהיה הראשון שיעקור את, את היישובים מהארץ. כמו ההוא, השמן ההוא, זכותו תגן עליו, שמת, הוא היו עושים אותו מלך ישראל, השרון הזה, מלך ישראל עשו אותו, היו קמים לו, מכבדים אותו, שרים לו שירים. המתנחלים והדברות. ודאי, היו כמה, ובסוף מה?
אם אין יראת שמיים אין שום דבר. רק יראת שמיים, אם אין יראת שמיים אין שום דבר. שקר אין לו רגליים. אבל אומרת הגמרא, האמת מלבן לבון קרקוש תקאי, שיקרא לא קאי. האמת נשארת יציבה. השקר לא תישאר. זה תקופות, שקרנים מתחלפים. היה איזה אחד, כשהיינו בחורים, בחור צעיר, קטנו, אז היה, באנו לקחת משכנתא, היה איזה אחד, לא אזכיר את השם שלו, כי אין עניין לבזות אותו, היה אחד שהיה עושה משכנתאות, אבל הוא היה רמאי, הוא היה רמאי. כל שמרמה על הרשויות, גם מרמה על אנשים. הוא היה עושה קומבינות, היה בזמני, אולי גם היום יש, אבל פחות, היום ריביות נמוכות, היה צריך להיות תעודת זכאות, המדינה הייתה נותנת זכאות. הריביות היו מאוד גבוהות, מי שהיה לו זכאות, לפי גודל הזכאות שלו היה מקבל מהמדינה סבסוד על הריביות. שמעתם זה? שמעתם? טוב, אני באתי, מי שבא ממשפחה ברוכת ילדים, 10 ילדים מפה, 10 ילדים מפה מצוין. אבל הוא בא לא עם, בא עם 4-5 ילדים, יש לו קצת. אז הוא אומר לי, טוב, אין לך הרבה הרבה זכאות. אתה נשוי, זה גם זכאות. הוא אומר, יש לך ילדים, אמרתי לו, עוד לא. עכשיו התחתנו לפני כמה חודשים. הוא אומר, הגברת בהיריון? אמרתי לו, עוד לא. הוא אומר לו, טוב, תלך מולי, יש שם דוקטור פלוני. תגיד לו, אני שלחתי אותך, שיהיה במזל טוב, אשתך בחודש 50. אשתך בחודש 50, מה, לא הבנתי, מה הרופא עשה? ולהביא לך אישור שאשתך בחודש 50, תביא לי אותו. אני הייתי תמים. הלכתי, שאלתי, תלמיד חכם, את הצעקות שלו אני לא אשכח עד היום. איזה רשעות, הוא אומר לי, אתה בא, מה, לשאול שאלה, מה השאלה בכלל? רשע מי שאמר לך דבר כזה, ואיך אפשר לרמות, איך אפשר לעשות? אז לא משנה, אני לא המרמה, הוא מביא את האישור. בסופו של דבר, ההוא סיכמתי איתו ריביות מסוימות. תראו, דבר. יש ריביות, נותנים בבנק, יש לו תוקף לזמן, לשבועיים. שבועיים, שלוש, למה? לפעמים זה עולה, אחרי זה לא מתחייבים. הייתה אינפלציה. הייתה אינפלציה. אבל באותו זמן, הריביות ירדו באותו זמן, ועבר השלושה שבועות. הוא אומר לי, עבר השלושה שבועות, עכשיו אני מעלה לך את הריביות. טוב, אבל לא אמור לעלות. הפוך, אתה אמור להוריד. הוא אומר לי, אדוני, אני אמור לעשות מה בא לי. מה אני רוצה, אני עושה. אמרתי לו, אתה לא מתבייש לשקר? הוא אומר לי, תדע לך, אתה פרייר. ככה אמר לי, פריירים לא מתים, הם רק מתחלפים, יבוא עוד אחריך. ככה אמר לי במילים האלה. אני כאב לי הדבר הזה, איך בן אדם ככה? איך בן אדם ככה? אחרי כמה שנים, גילדתי שהוא מאחורי סורג ובריח. שקר אין לו רגליים. בסוף גנב לתליה, ברוך השם מצאו אותו, תפסו אותו, ישב בבית סוהר, היה לו סניף בנק לבד. סניף לבד, הוא היה סניף. הוא היה סניף, הוא היה בא לכוללים, היה לו שידור ברדיו, שהוא היה מביא אנשים, היה גמח, קרא לעצמו גמח ייעוץ, השתבח שמו, היה ממש דומה לחסדים לעצמו, והנה, בסופו של דבר, לשקר אין רגליים. מי הצליח? אדם שנשאר עם האמת. אז גנבו אותו פה, גנבו אותו שם, בשביל זה יש שקרן, לשקר אין רגליים, אבל האמת יציבה, האמת חזקה בעולם הזה ובעולם הבא. המציאות מוכיחה, מי שהולך עם האמת, לא מפסיד אף פעם. ויש דרגות באמת. אם הוא הולך עם האמת, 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 לא יפסיד. לא יפסיד. היה בן אדם, השאיר את המפתח של האופנוע שלו בתוך הסוויץ'. לא דתי. מה, לא מסוגל לשקר. שאלו אותו, איך נגנב האופנוע? אמר מכילה, המפתח בתוך הסוויץ' ששאלתי, הלכתי וגנבו אותו. אמרו לו, אז למה באת לביטוח? אתה יודע שאין ביטוח על זה. בסדר, באתי לכם. הם התרגשו על הדבר הזה ונתנו לו כסף. שילמו לו. וגם אם לא שילמו לו, מי הרוויח יותר? מי ששילמו לו או מי שלא שילמו לו? מי שלא שילמו לו, מי ששילמו לו גנב. לחזור בגלגול לחברת ביטוח. מי תיר עם אישי מפתחות באוטו והביטוח לא מכסה. אין ביטוח. אז מה, עשה לשקר אין רגליים. והאמת היא חזקה. אומרת הגמרא. השקר הכי גדול שאתה גובל את המשכנתא וקיבל טוב מהבנק, בלי הריביות וההצמדה. שאלתי אותו, מה איפה גם השילמתי כפי שלוש? לא, זה לא רשמים בתחות. זה לא מה? לא רשמים את זה בתחות. טוב. הגמרא אחרי שדרשת א' ב' דורשת לנו את א' ב' בצורת לימוד של אטבש.
עד בה שכבר כתוב לנו, בברייתא, שאלת מידות, יש ברייתא, אנחנו יודעים, גיבל מידות שהתורה נדרשת בהם, אבל יש עוד, איפה מצינו אטבש? יש לנו אטבש בנביא. כתוב לנו בפסוק בירמיה, הנני מעיר על בבל ועל יושבי לב קמאי. כך פסוק בירמיה. מה זה לב קמאי? אין לזה הבנה. הוא אומר במדרש, מה זה לב קמאי? באטבש לב קמאי זה כסדים. את הכסדים, את הבבלים, קינה אותם לב קמאי. איפה עוד קינו את הבבלים באטבש? ששח. אמרה שואלת, מהי ששח? מה זה ששח? בבל. ולמה קוראים אותה ששח? שין, שין, שכך. שין באטבש זה בית. כך זה למד. ששח זה בבל. גם כשכתוב ששח בירמיה, תרגום יונתן מסביר את זה בבל. שכתוב בת קמאי, לב קמאי, זה הכוונה לב קמאי, זה הכוונה כסדים. הנה אנחנו רואים, אטבש. איפה מצינו אטבש? יש בראשונים. מביא את זה בשולחן ערוך בסימן תף כף חט. אם אתה רוצה לדעת באיזה יום יחול אחד מהחגים, תיקח את חג הפסח, שהוא כולל את כל החגים. באותו שנה, מה שיחול חג הפסח, א', של חג פסח, יום טוב של פסח, מה יחול? תשעה באב. זה את, א' תב. תגיד בשבת? אה? אז יש לנו שעבר לי בשבת. מה שחל פסח? בשבת. א', יחול תשעה באב. בש, מה זה ב... בשבת אחרון. מה שיום שני של פסח, יחול שבועות. ג', ראש השנה. מה שיום שלישי של פסח, תמיד יחול ראש השנה. ד' של פסח זה קוף. מה זה קוף? אה? קריאת התורה. מה זה קריאת התורה? אה? שמחת תורה. אי, צום כיפור. אי זה צדיק. אז ד' זה קריאת התורה, שמחת תורה. אי, צדיק. ביום אי של פסח תמיד יחול יום כיפור, צום כיפור. ו' זה פי. מה זה פי? פורים. יום שישי, אה? מה זה זין של פסח? זה לא כתוב בשולחן. יש שתי דברים. ביום זין של פסח, כותב הרב אברביה, יש שני פירושים. קודם כל, תמיד ביום שיחול שביעי של פסח, יחול יום ערבה, או שען ערבה. שען ערבה יחול ביום שביעי של פסח. כך זכור. וגם מביאים יחול יום עצמאות. ראית זין בעין, ראית שלם את יום העצמאות? אז יום העצמאות זה יום קדוש. יום העצמאות. מה? למה? טוב, טוב. אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. יום העצמאות. אנחנו זכינו שהקדוש ברוך הוא נתן לנו להיות בארץ. אם היינו זוכים, היינו באים לארץ ישראל כמו, ככה, כמו שנבוא לגאולה. אבל לא זכינו. זה בא ככה, אבל יש פה זכות שקיבלנו מעת הבורא יתברך לגור בארץ ישראל, ברוך השם. כל ששרוי בחוץ לארץ כמי שאין לו אלוה. מה כתבו ליום העצמות? מה? מה כתבו ליום העצמות? יום שהכריזו על... מי הכריזו? אלה הרשעים או... אל תגידו לי הרשעים. סתרה אחת. יאללה. אז אומרת הגמרא. אטבש. אטבש. דורשת הגמרא, אטבש, אותי תאב. אותי תאב. א' ת' זה אותי תאב, הקדוש ברוך הוא אומר אותי תאב, את אבלו, אם אותי תאב יתאבלו, זה א' ת'. נדרש לשני דברים, אותי תאב יתאבלו, בש, בי לא חשק, זה בש, בי, שין של חשק, לא חשק, שמי יחול עליו, גר, ג' ר', גופו תימא, הרחם עליו, ד' ק', דלתותי נעל, קרנועי לא אגדה, זה הולך על הרשעים, עד כאן מידת רשעים. אבל מידת צדיקים גם נלמדים מהאטבש. אם אתה בוש, גר דק. מה הכוונה? אם אתה ביישן, מתבייש מעת הבורא יתברך ולא חוטא, גור בדוק. אתה תגור תחת כיסא הכבוד. איך אמרה אביגיל לעבדי דוד? ותהא נפש אדוני צרורה בצרור החיים. ואת נפש אויביך
יקלענה בכף הקלע. זה היא אמרה לחיים. אם היום תבוא למישהו, יגיד לך, כבודו יכול לברך אותי, תגיד לו, תהיה נשמתך צרורה בצרור החיים. הוא יהיה חיבר, יחשוב שאתה הורג אותו. אז זה הלתי, מה? זה לחיים, זה לא רק למתים. שלא תמות, תהיה לחיים. אביגיל. ולאום מזה בעזה חרושים. גם, אבל זה לא רק לנפטרים, זה גם לחיים. אביגיל אמרה לדוד, תהיה נשמתו, נפש אדוני צרורה. בחייו? בחייו, עדיין. תהיה נפש אדוני צרורה בצרור החיים, הכוונה שיהיה לו חיים טובים. שיהיה לו חיים טובים, מושרים. שווה לו בוחה לעזור לו, כי אנחנו רוצים לברך אותו גם על חיים של עולם הבא. על החיים מולים בצור החיים, על המתים בצור המתים. לא, מה פתאום? צדיקים למיטתם קבועים חיים. אבל ואת נפש אויביך, התכוונה על כל האויבים שלו, גם על שאול, וכלהנה בכף הקלה. מה הכוונה בכף הקלה? לא הכוונה למה של העתיד לבוא כף הקלה בנביא, אלא הכוונה שהיא נעה ונעה, תרדפו אותו כל היום. יש אנשים הוא כמו כף הקלה, מסתכל. מי שזוכה להיות פה, הוא נאמר עליו, תהיה נפש אדוני צרורה בצרור החיים. למה? הוא יושב פה, יש יותר צרור החיים, רגוע שלם. רואה באדם מסכן או בכף הקלע. מה זה בכף הקלע? כמו האבנים האלה שהיו קולעים. אשתו קולעת אותו לסופר, ומהסופר לדואר, ומהדואר היא קולעת אותו לתחנה, ואחרי זה שולחת אותו להביא איזה משהו מבור, מהשוק הבוחרי, ואחרי זה קולעת אותו למחנה יהודה, ואחרי זה קולעת אותו... לא, לא אתה. מותר עליכם. קולעת אותו על האש. קולעת, אחרי זה גם צועקת עליו למה הוא לא יגיע פה. וגם כל מיני, קולעת אותו לכל מיני. זה מסכן, ואת נפש אויביך, יקלענה בכף הקלע. מסכן, זה עוד טוב, זה עוד טוב. זה לפחות עושה חסד עם אשתו, גם טוב. יהודה, אתה רואה, יש אנשים לא יכולים לשבת, לא יכולים. הוא נקלע כל היום מסכן, ממקום למקום. אם אדם רוצה ברכה, צרורה בצרור החיים. יוכל להיות בתורה, יוכל להיות בנחת. לא חס ושלום, מקלענה בכף הקלע. אתה רואה כאלה? כל היום מסכים, ממקום למקום, ממקום למקום. השם יעזור לכולנו, שנזכיר להיות בצרור החיים אמיתי, בחיים, חיי מעלי אדמות, שמנעריך ימים גם, בעזרת השם. טוב, אז זה אומר. אז בדוק, אם זוכה, אם הוא ביישן, גור בדוק. עצבה, מה זה איצה נקבב בית? חציצה אהבה בינך לבין אף. והקדוש ברוך הוא, אני חוצץ בינך לבין חרונך. אם אתה מתבייש מלאכתו, אני חוצץ בינך לבין חרונך. זה חסטן, זה הדבש, ואין אתה מזדעזע, זה מן השטן. אל תפחד ממנו. הראה לי הרב יחזקאל, שהיה בן אדם אחד שהיה לו מוות קליני, הוא אומר שהוא היה בבית חולים, והוא ראה את מלאך המוות. הוא מסרט, הוא מספר. יהודי דתי לאומי. בסרוגה, היה לו מוות קליני, הוא אומר, מספר, הוא היה בבית חולים, והוא רואה את מלאך המוות. הוא אומר, אבל תמיד מה היה לו? ביטחון בהשם יתברך. הוא אומר, ונמצא בבית חולים, ואני מדבר עם השם יתברך. הוא אומר, ואני אומר לקדוש ברוך הוא, תעשה לי טובה, תיקח את היצור הזה ממני. לא מכיר אותו, לא רוצה להכיר אותו, אני מכיר רק אותך. אני סומך רק עליך, ואני בוטח בך, ובחסדך בטחתי, קח אותו מהחדר! הוא אומר, צעקתי לריבונו של העולם, קח אותו מהחדר! אני מאמין רק בך, אני רוצה רק אותך, לא מאמין באף אחד. ואתה יודע שכשהייתי מתפלל לפניך, הייתי מתפלל לך על כלל ישראל, ועל השכינה, ועל הגלות, ועל בית המקדש. הוא אומר, זה מה אני רוצה ריבונו של העולם? אתה רוצה לקחת אותי, קח אותי, אבל קח אותי אתה. קח אותי אתה, לא אכפת לי למות. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תקח אותי. מתפלל על עם ישראל, מתפלל על השכינה, תעשה טוב לעם ישראל. הוא אומר, התפללתי שמה. הוא אומר, מלאך המוות הסתנה. יש הסתנה שלו. וגם ריפא אותו. גם ריפא אותו. ריפא אותו. הוא היה מכובד. ריפא אותו. גם ריפא אותו, כבד אחד. ודאי, התרפא. התרפא וקם, קם על הרגליים. השתבח שמו. אז אומר, אם אתה שומר תורה ומצוות, חציצה ובינך לבינה, ואין אתה מתעזע מן השטן. שטן. יוד מהם, באדבש, כף למד. אמר שר של גיהנום לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לים קול. מה אומר לו שר של גיהנום? הוא אומר, תשחרר, תשחרר לי את כולם, יש לי מקום לכולם. אתם יודעים, בן אדם אומר, הוא יהיה בגיהנום. גיהנום זה ענק, זה הרבה יותר מכדור הארץ. יהיה שם מקום לכולם, אז השר של גיהנום, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תשחרר לי את כולם, גם את הצדיקים, גם את הרשעים, גם את עם ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אחס ותע גיף.
מה זה אחז בתאגיב? יש עוד צורת לימוד. אחרי שגמרנו את האטבש, יש עוד צורת לימוד. לוקחים את האותיות של א' ב', חוצים אותם לשתיים. א', ב', ג', ד', ה', ו', עד כ', ואחרי זה חוצים אותו לחצי השני. ואז אני קורא את זה, את הלמעלה ואת מה שמתחתיו, את הלמעלה ואת מה שמתחתיו. יש עוד שיטה שחותכים את זה לשלוש. זה כל מיני דברים שלומדים מהם. אז אני אומר את זה בקצרה. אומרת הגמרא הקדושה, אחז בתאגיף, אמר הקדוש ברוך הוא, אני חס עליהם מפני שבעטו בגיף. מה זה בגיף? בדברים הלא צמאים, בגילוי הריות. דחץ, דחים הם, כנים הם, צדיקים הם. זה דלת קו צדיק. דחים, כנים, צדיקים. היי, למד קוף, כמו שאמרנו שאנחנו חותכים את האותיות, היי, ואחריו בלמד, ואחריו קוף, כי אנחנו עושים בעצם א' עד שליש, ואחרי זה יורדים למטה עוד שליש מאותיות ועוד שליש מאותיות. תקח את האותיות, תחלק אותם לשלוש, א' עד ח', ת' עד כולה, תחלק. אז הוא דורש לך את א', ח' וס', ב', ת' ו-ע', בסדר? אתה עושה את האותיות א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ת' ושלוש, ח', ת', י', כ', ל', ב', נ', ס', ע', ב', יפה. אז א', ואחרי זה למטה אתה כותב מחד, ואחרי זה למטה אתה כותב מסמך, ואתה דורש את א', ח', סמך, כבד, ת', עין. אז אומר, אי, למד, קוף, אין לך חלק בהם. אי וקוף מתחלפים כמו הונגרים. וב, ממרש, זן, שד, אמר גיהנום לפניו, ריבונו של עולם, מרי זנני מזרעו של שד. הגיהנום מתחנן, תן לי יהודים. אני רוצה אצלי יהודים. מה סתירת מהגויים? לא מספיק לו, לא שבע, רעב, רעב. הוא רוצה לאכול יהודי שווארמה. על בם גן דס. אומר, להיכן הוליכם? לגן הדס. אותם אני שולח לגן עדן. היי, עין ופה, אמר גיהנום לפני הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, עייף אנוס, אנוכי. זה הצחק, הללו זרו של יצחק. תת רש, יוצ'ין כף תת, תר, תר, יש לי כיתות, כיתות של אומות העולם. אני נותן לך. אז אומר לו, תת רס, שמור לי, תמתן לי, יוצ'ין, יש לי כיתוב, מה הקדוש ברוך הוא לגיהנום, אל תפחד. אתה רעב, יש לי מלא לשלוח לך את כל הסורים, הגויים, אלה מסוריה, אלה מרוסיה, אלה מיפן, מזה אני אשלח לך את כולם, יש לי מקום בשביל כולם. שכנים שמנים, נכון. אמר רבי יוחנן, משום רבי יוסף, זה נכון, כתוב בגמרא, שאם אדם רואה שד, מפחד ממנו בלילה, אז יגיד לו, העז שבבית בדיר, הבדיר, יש לי שם עזים, יותר שמנה ממני, לך לשם, ככה מסתלק ממנו. עיזה דבי מטבחיה, שמנה ממני. אמר רבי יוחנן, משום רבי יוסף בן זמרה, מניין ללשון או טריקון מן התורה. ראשי תיבות, שנאמר, אברהם, מה זה אברהם? אב המון גויים נתתיך. זה אברהם. אב נתתיך לאומות, בחור נתתיך באומות, המון, חביב, אי וחד מתחלפות, נתתיך באומות, מלך נתתיך לאומות, ותיק נתתיך באומות, נאמן נתתיך לאומות, רבי יוחנן דידי אמר, אנוכי נוטריקון, ענה נפשי כתבית יאבית. הקדוש ברוך הוא שם כביכול את עצמותו בתוך התורה. אנוכי, מה זה אנוכי? ענה, שם יתברך, נפשי כתבית יאבית. איקא דאמרי, אנוכי למפרע, יאיבה כתיבה, נאמנים אמריה. כמה נאמנים דברי התורה. ורבי נתן אמרי, כי ירד הדרך לנגדי. מה זה ירד שנאמר באתון? יראה ראתה נתתה. היא ראתה את המלאך, היא פחדה, אחרי זה ראתה את המלאך ונקטה. היה לה פחד, היא לא ידעה למה היא מפחדת. ורבי ישמעאל תנא, כרמל מה זה? כר מלא. רבך אבר יעקב אמר, והוא כללני, כללה נמרצת. דוד המלך, אדוננו דוד עליו השלום, שעל זכותו אנחנו נשענים, דגל רביעית במרכבה, קודש קודשים, ענבנתן כהלל, צדיק יסוד עולם. גם שהיה לו בחינת חטא כלפי הקדוש ברוך הוא מיד, בבוא אליו נתן הנביא, כאשר בעל בת שבע מיד, לא הספיק נתן הנביא לגמור את המשל שלו, אמר לנתן הנביא, חטאתי, חטאתי.
דוד המלך עליו השלום הרטיב את הקריות שלו, עד שהיו צריכים להחליף לו 12 קריות, כל לילה, ברוב שהיו ספוגות בדמעות. אז זה בכי של תשובה, גם כשהבן שלו נחלה ועמד למות. כי נתן הנביא אמר לו, יהיה לך עונש קשה. עונש מאוד קשה אמר לו שיהיה לו. קודם כל הבן שלו ימות, ואחרי זה עוד בנים שלו יקומו עליו. היה לו צער גדול עם שבשלום, הרג את אמינון, הרג אותו. ואמנון היה בעל תמר בכוח, ביזה אותה. היה לו צרות צרורות, קמו עליו מתוך המשפחה שלו. אמר דוד המלך עליו השלום, מה שקם עליי אבשלום יותר קשה ממלחמת גוג ומגוג. שעל אבשלום כתוב רבים קמים עליי. רבים קמים עליי. יותר קשה ממלחמת גוג ומגוג. הוא קיבל עונש. אבל כשהבן שלו היה חולה, הוא מאוד אהב את הבן שלו. הבן שלו הזה היה תיקון. הוא לא חטא כי הוא רצה לחטוא. מי שחושב שחס ושלום דוד המלך היה בעל תאווה, אינו אלא טועה, הוא מסכן, פשוט אדם מסכן. בדרך כלל, אם אדם יש לו הרבה תאוות, לא אומר תמיד חס ושלום. אז הוא מסתכל על כולם כבעלי תאווה. אדם דן את חברו במה שיש לו. אם אדם קנאי, הוא חושב שגם החברים שלו קנאי. אם האדם קמצן, הוא חושב שכולם קמצנים. כל אדם פוסל, אין אדם פוסל, אלא כל הפוסל במומו פוסל. זה ידוע. לכן אדם צריך, כשהוא רואה משהו רע בחברו, לעשות תשובה בעצמו. אם חס ושלום אדם רואה בדוד המלך רעות, יעשה תשובה בעצמו. בכל מקרה, מיד דוד המלך עליו השלום אמר חטאתי, והיה בוכה. כשהילד שלו היה חולה, הבן שנולד לו מבת שבע הראשון. הרי זה ברור שדוד המלך לא היה חס ושלום חוטא כל כך גדול. אם היה ככה, איך הקדוש ברוך הוא נתן לו מבת שבע, מבת שבע, את שלמה המלך. את מושיעם של ישראל. את מלכות בדוד נותן לו מבת שבע, היה לו את בת שאול, היה לו כמה נשים. מבת שבע? כשהוא בא אליה באיסור, הרי כתוב שאדם שבא על אישה באיסור אסורה לבעל ואסורה לבועל, ודאי שלא חתן. כתוב כל האומר, הדבק חתן... לא אלא טועה, אבל היה בחינת חילול השם. שהקדוש ברוך הוא התפיד עליו על זה, ולכן אמר לו שהילד ימות. וכשהילד היה חולה, חטאו בשמו. שמואל בכה, ישן על הרצפה, מביאים לו אוכל, לא מוכן לאכול, מנסים להגיע אותו, לא עוזר. בוכה, בוכה, בלי להפסיק לבכות. כשהילד נפטר, חדו להגיד לו. אמרו, אם כשהוא היה חולה, הוא לא הסכים לאכול, ושכב על הרצפה ובכה כל כך הרבה, עכשיו, אם נגיד לו בשורה קשה כזאת, מסכן, מסכן, הוא לא... ימות מעצם! הם אומרים לו שהבן שלו מת, ומה הוא עושה? טוב, תביאו לאכול. אכל, קם, הפסיק לאכול. אמרו לו, מה? אמר להם, כשהילד היה חולה, היה מה לבכות, כי אני בוכה לקדוש ברוך הוא. צועק לקדוש ברוך הוא שיחפוס ויחמול ורחם. אבל עכשיו שנפטר, לקח אותו. לקח אותו, מה יש למה לבכות עליו? איך אומרים? אל תבכו למת, וכו להולך. על מי צריך לבכות? על מי שהולך, לא על מי שמת. אתה בוכה על מי שמת. תבכה על עצמך איך שאתה נראה. אנשי חסד נעשה פה ואין איש שם הלב. הוא בוכה על המת, מסכן, מסכן. קודם כל, יכול להיות שהוא מסכן, יכול להיות. המרן הרב עובדיה, כשאשתו נפטרה, בכה הרבה. אמרו לו, למה אתה בוכה? מה אני מפחד עליה מדין שמיים? וכמה הייתה צדיקה, איזה ירד שמיים היה לה? מפחד עליה מדין שמיים. אבל יותר צריך לבכות לעולה. שיחזור בתשובה, שיתעורר. זה לא פשוט. זה היה דוד המלך, קודש קודשים, אז דוד המלך, כמה ענב היה. יכל לתפוס את שאול, להוריד לו את הראש כמה פעמים. שאול רוצה להרוג אותו, לא הרג אותו. חתך לו את כנף המעיל, הלך נכנס לגובה הריות רק לקח את הצפיחית מים ויצא. כמעט נתפס ברגליים של אבנר, כמעט גמר אותו. ולא הרג את שאול. וכשבא מישהו סיפר לו, שאול מת, שאול מת, אני הרגתי אותו, אתה הרגת אותו, הרג אותו. אבל מה אתה חושב? לא מי שיספר לי בשורה כזאת, הוא חושב שהוא מספר לי בשורה טובה? לא היה לו נקמנות. אז ושלום, ואז בא שמי בן גירה, ותופס את דוד המלך בתקופה הכי קשה בחיים שלו. שהוא בורח מפני אבשלום, יחף, בלי נעליים, כמו מנודה, עולה במעלות הר הזיתים, דמעות יורדים לו מהעיניים, הוא יודע שזה תיקון, הוא יודע שזה תיקון, ובוכה לקדוש ברוך הוא, בא לו שמי בן גרה, והוא כללני, כללני נמרצת, אומרת הגמרא, מטריקון, הוא צועק, מה אתם הולכים איתו? תאר לך ראש ישיבה, הולך עם כל התלמידים שלו, עוד מסכן, הוא עכשיו בצער כי שברו לו את הבניין העירייה, ואז מישהו צועק לו, זה ראש ישיבה זה? זה נואף, זה רשע, אתם לא מכירים אותו. ככה הוא צועק את דוד המלך, נואף הוא,
רשע הוא, מואבי הוא, זה בכלל לא יהודי, רוצח הוא, צורר הוא, תועבה הוא, איזה כללות הוא, באו לתקור אותו, תוך רגע, עכשיו אנחנו הולכים לחסל אותו. למה מותר? זה לא קיים במלכות. מה אמר להם הקדוש ברוך, מה אמר להם דוד המלך? תעזבו אותו, השם אמר לו כלב, תעזבו אותו, אל תעניש אותו עכשיו. זה מרכב על השכינה, זה מרכב על השכינה. כשהיה צריך לסגור חשבונות הסגה, ודוד המלך לא היה פראייר. דוד המלך, אם דאעש היו יודעים מה דוד המלך עשה לאויבים שלו, אוי לנו ואוי לנפשנו, מה היו עושים אחרי זה, אלא... כל האכזריות של דאעש עוד לא למדו מה שהיו עושים לאויבים. תראו בנביא, אבל זה לא היה אכזריות, זה רחמניות, כי עם ישראל עושה מה שהשם יתברך אומר. מה שהתורה אומר, בשביל להרתיע את האויבים עם הגרירות, היה מגרר אותם. דוד לא היה פחדן, יכל להרוג אותו. אבל זה רגל מרכבה, מה זה רגל רביעית בשכינה? הוא היה דבוק בקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא? כמה פעמים אומרים לקדוש ברוך הוא כל מיני דברים לא קשים. הקדוש ברוך הוא ממשיך לחיות את הבן אדם, סולח לו, ממתין לו, אומר, יחזור בתשובה. טוב, נסיים רק. רב נחמן בר יצחק אמר, מה נדבר ומה נצדק? מה זה? נבונים אנחנו, זה נצדק. נכונים אנחנו, צדיקים אנחנו, טהורים אנחנו, דחים אנחנו, קדושים אנחנו. אז בן אדם צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא, מה נדבר? מה נצדק? שזכיר להיות ככה, ברוך אדוני לעולם. אמן, אמן. אמן, הלך פרק שני מוסר. אביד אני אמן, כשאומר. תודה רבה, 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 תודה רב